ערב פורים, אנחנו מנצלים את ההזדמנות להכיר לכם סטנדאפיסט צעיר, חדש, מצוין, פעם ראשונה בתוכנית. תגידו שלום למתן בלומנבלט. אני ממש שמח להיות פה, אני גם רוצה להגיד שזאת לא הפעם הראשונה שאני מחליף את הילד זורר במלאכים ושדים שתיים. אני משחק את אהובתו האיטלקייה של תום הנקס. חשבתי שהם שקלו בין אסתי גינזבורג לבטן. תשמעי, הם לקחו את הסרט בכיוון נורא מוזר, אני לא יודע. אנחנו ממשיכים עם פינה חדשה שהכנו עבורכם, היא נקראת אורן חזן מסניף עדים של נוזל לניקוי כלים, וזאת התוצאה. אורן חזן מסניף עדים של נוזל לניקוי כלים, וזאת התוצאה. הנה זה בא. אנחנו נסתום לכם את הפה, ואנחנו נגיד את האמת, ואין עם פלסטיני, ולא היה עם פלסטיני, יש עם הפלסטינית, ותישאר עם הפלסטינית, ואתם יודעים מה? אפילו העם של הכלים שווה יותר מהפלסטינים. כן. טוב, זה ידוע שאורן חזן הוא לא הסכין הכי חד בדישוושר. הוא לא הסבון כלים הכי מבריק בארון מתחת לקיור. הוא לא הסקוטש ברייט הכי עדין במתקן המתונף המגיל על השיש. אבל צריך להגיד את האמת. בעניין הזה הוא לא לבד, אורן. והקואליציה הפסיכית שיש לנו, זה הפתרון של הרבה ח"כים לבעיה הפלסטינית, להגיד שאין בעיה פלסטינית כי אין פלסטינים. נכון, חברת הכנסת ברקו? לגבי פלסטין, שכמו שאמרנו, אין אפילו פי בערבית. אין פי, פא, פא, פא. מעולם לא היה עם פלסטיני. אז אני רוצה לעמוד כאן ולומר בצורה חד משמעית, אין דבר כזה עם פלסטיני, נקודה. אין ולא היה, נקודה. אין ולא היה, נקודה. פתח סוגריים, מה? שני סימני שאלה? אתה שלוש נקודות דמנטי, סימן שאלה, סימן קריאה? סגור סוגריים. באמת? באמת, סמוטריץ', אין עם פלסטיני? אז מי זה עושה לך את החפלות בחדרי לידה? יכול להיות שאלה הקולות בראש שלך? מי עושה פה פיגועים ברחובות? ואחת לכמה שנים אינטיפאדה. מי יורה עלינו טילים? מי חופר מתחתנו מנהרות? מי זה המיליונים האלה ביהודה ושומרון שבגללם העולם שונא אותנו? באלוהים אתה מאמין, סמוטריץ', ובפלסטינים לא? חבל, דווקא לקיום שלהם יש כל כך הרבה הוכחות. סמוטריץ' וענת ברקו ואורן חזן וכל החבר'ה הם עלו על שיטה מדהימה. אם אין עם פלסטיני, אין בעיה פלסטינית. אין שכל, אין דאגות. או בגרסה שלהם, אין שכל, אין פלסטינים, אין דאגות. אבל הם כן צריכים להיות מודאגים. זאת אומרת, כל זמן שביבי כאן, מבחינתם הכל בסדר. אבל ביבי לא היה פה לעוד הרבה זמן. אם הוא לא יתפטר בגלל החקירות, המערות באף עלולות להרוג אותו. חס וחלילה. ברור שחס וחלילה, אבל אם זה יקרה, אז הציבור שכן יש לו שכל ולכן כן יש לו דאגות, מאינתיפאדה וטילים ומנהרות ובי-די-אס, הציבור הוא לא יבחר בליכוד בחיים. במתים אולי כן, אבל בחיים לא. מזל שאנחנו פה כדי לעזור, כי אם אורן חזן וענת ברקו וסמוטריץ' ומירי רגב, אם כל החבר'ה האלה לא יבחרו לכנסת, הם יסתובבו חופשי, ואז הפלסטינים יהיו הבעיה האחרונה שלנו. קדימה, ביבי עלול לעוף כל רגע, צריך לדאוג מהר מהר שהציבור הישראלי יהיה כמה שיותר טיפש, שיחשוב שאין בעיה פלסטינית, שלא יהיה מודאג ממנה. ביבי יכול לבקש מטראמפ להתקשר לכל אחד מאיתנו באמצע הבחינה פסיכומטרית, לדבר קצת על איראן? אפשר להפסיק ללמד אנגלית בבתי הספר, ואז אנשים פשוט לא ידעו מה זה האותיות האלה, BDS. עכשיו, יש עם זה בעיה קטנה, ש-BDS במקלדת בעברית זה נון ג' ד', אז אנשים ידעו ש-BDS הוא נגד, אבל הם לא ידעו נגד מה. אולי נגדנו, אולי נגד הערבים, אולי נגד חולי צליאק, אולי נגד רוע שונות, אי אפשר לדעת. רוע שונות זה R-U-G, space, A-U-B-U, והפסיק. אין לו הרבה חברים. לא הרבה. איזה כיף פה בקייטנת מדע במכון ויצמן. מה שצריך זה שאנשים יכתבו שבץ. אין ברירה, חייבים. אין ברירה. עם שבץ, הצד השמאלי מפסיק לעבוד. אין שמאל, אין פלסטין. מתי אנשים באמת נהיים טיפשים ומטומטמים? בדיוק בזמן הזה. לא, יש פה בעיה בשולחן. כן. מתי אנשים נהיים באמת מטומטמים? זה כשאין להם חמצן באוויר. עכשיו, אתה יכול לייבא כבשים מניו זילנד, מלא המון כבשים ומפליצות. הבנו, כן. הם אוויר, מתן יוצא לאוויר. מתן. עכשיו, אנשים נהיים טיפשים. ולמי הם יצביעו? מי גם טיפש? כן. מי גם טיפש וגם יודע לטפל בכבשים? איום קרי.
אני לוקח כבשה רובוט, אני שולח אותה לנסראללה. הם מתאהבים, הם עושים 6-7 ילדים. השגרה הורגת אותם, היא עוזבת אותו בשביל איי רובוט. הוא נהיה עצוב, הוא מתאבד. פרובלם סולב. בשיעורי מתמטיקה אפשר להוכיח שאין פלסטינים על דרך השלילה. כלומר, אם אתה דורס פלסטיני, אתה מקבל רק שלילה, ואז אין כולם צוחקים, ורק גלעד ארדן. אוקיי. פעם הבאה יש לי רעיון, ניידות עם שני צדדים שהם אחורה. בוא נמכוניות שניים אחורה. מה אתה רוצה? נהג נסע רברס, הוא לא ראה. חוקרי משטרה צריכים לבקר אצל כל אזרח ואזרח בבית. כמו שראינו אצל ביבי, זה יוצר בעיה פתאומית במערות האף, וככה מגיע פחות חמצן למוח. להוריד באופן דרסטי את מחיר החומוס. הציבור יציף את החומוסיות ויהיה בקומה. זאת אומרת, אין משהו שגורם למישהו להיות מטומטם יותר מחצי קילו חומוס. זה הרגע לשכנע את הציבור ברעיון המטומטם שאין עם פלסטיני. מצד שני, זה גם הרגע שמגיע הערבי עם החשבון. אתה רוצה, יש לי שתי ציפורים במקום. זה המרפק שלך על הקצה של השולחן. יש לך גם מנגינה. שלא תיפצע, עידו. עידו, בבקשה. אתה רוצה לייצר פה דור שלם של אנשים מטומטמים טיפשים, וגם לפתור את בעיית הדיור? אז אפשר לעשות הנחה לזוגות צעירים, אבל שהם אח ואחות. וזה נקרא דיור מוזר. תוך דור, שניים. כולם עם אותם. לא טוב. זה אתה. סיימתם? עוד? כן, יש עוד הרבה. עד שאימא שלו באה, שעשה פאנצ'ים. נכון. עכשיו, אימא שלי תראה את זה בטלוויזיה, והיא תבוא. כן, היא תבוא. תראו, למה אין מספיק מטומטמים כבר בעצם? כי הנוער שלנו לא מספיק מדורדר. אני מאשים את משחקי המחשב שהם לא אלימים מספיק. מה יש היום? GTA, הם רוצחים ואונסים, זה כלום. צריך להחזיר את המשחקים מהדור שלי. אתם יודעים מה אנחנו שיחקנו? מונופול. שזה פשע צווארון לבן. הרבה יותר גדול. אז יופי, ילדים היום דורסים זונות, ב-GTA אנחנו יצרנו ריכוזיות במשק, בוטטנו את התחרות וגרמנו לפיטורים של אלפים, שזה מה שדרדר את האישה הזאת לזנות מלכתחילה. אוקיי, תודה רבה לכם, עזרנו לאורן חזנים וענת ברקוים והחבר'ה בליכוד להתמודד עם היום שאחרי ביבי. עשינו מה שאנחנו יכולים כדי לטפש את הציבור, עכשיו הם בעיה של ערוץ 2, ומה ש...